מה קורה חברים? היום אנחנו נכין רולדת שמרים עם אגוזים, עם שוקולד, ושזה יוצא מהתנור. זה מריח ממש טוב ואתם רוצים פשוט לחסל את זה. כשאני הכנתי את זה, באמת אכלתי בלי להגזים חצי מהרולדת שמרים שהכנתי, וזה ממש טעים. זה מתכון שדודה שלי הביאה לי. באמת, אין, בחיים לא טעמתי משהו יותר טעים מזה, כאילו, זה הרולדת שמרים הכי טעימה שיש, שאני אכלתי. לפני שנתחיל, תלחצו בבקשה על הסאבסקרייב, ירשמו מנוי לערוץ, ותלחצו גם על הפעמון שתקבלו ישר הודעות על כל סרטון שאני אעלה. אז יאללה, בואו נתחיל.